זה אוליבר. אה, זו חתימה אמיתית שלה? אני נושכת אותי. הזהירה אותי כל הזמן מאותה חברה רעילה. וואו, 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 של החיים. חמודה, בלום. בלום זה שם של זאת עם מועדון ווינקס. את יודעת שבלום זאת הדמות הכי שנועה עליי? זאת הסגולה? לא, זאת התחלת. אני חייבת את פלורה. זה אוליבר, תגידו היי. הוא כרגע נח לו. וואי, תקשיבי חתולי, מה זה יפים. זה חתיך. יו, אני מאוהבת. וואי, את לא מבינה איך אנחנו רוצים לאחרונה חתול. כאילו, לא יודעת אם בקרוב, אבל מתישהו נאמץ בדוק. לא, אנחנו, לא אכפת לנו איזה חתול. פשוט חתול. לא, יש דברים כאלה. מה זה העיניים היפות האלה? צ'ינצ'ילה. את זוכרת בפיג'מות את עודד פז? צ'ין צ'ילה. היא עיוורת, אז אסור לה לצאת והרבו אותה מלא. מתוקה קטנה. זימצנו אותה. די, בת כמה היא? אני חושבת 8, אולי יותר. הרבו אותה עד שהיא נהייתה עיוורת כי היא ממש יפה והיא עכשיו לא סומכת על מלא. וואי. לא ידעתי שאפשר לאמץ צ'ין צ'ילות. בטח, היום אנשים... די. בואו אבל. אמא לה, היא מתוקה, היא מנשקת אותי. אה, היא נושכת אותי. לא משנה. יש כאן שניים. צ'ו צ'ו. זה יופי. זו סנדי, היא אימא שלו. היא אימא של צ'רלי. אה, זאת אימא. ואיפה צ'רלי? צ'רלול. אה, הוא מתחבא לנו. הוא מתחבא. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מצחצחת שיניים. וואי וואי וואי. קשה לה עם הגב המודה שלי. וופה, איזה גמישה. בואי. ככה אני מרגילה אותה לליטופים. יואו. לאט לאט. וואי, איזה חמודה. יואו, נראה לי התאהבתי. לא יודעת אם שמתם לב, לאחרונה הציפורניים שלי ממש ערכו, או יותר נכון, הערכתי אותן בכוונה. נראה לי בחיים לא היה לי ציפורניים כאלו ארוכות. אז זה היה לפני, חברים. עוד מעט תראו את האחרי. בלום גם רוצה לעשות ציפורניים, ולשתות לי את הקפה הקר. זה מר, את לא תאהבי את זה. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Oh my god, יש לה את האלבום של טיילור סוויפט. אני בהלם. אה, זו חתימה אמיתית שלה? אמיתית, עם דוש. אימא לי, oh my god, זה השקעה שלה, זה לא מודפס. לא. יואו, מטורף. וזה אלבום? יואו! אז אני לא בבית, כמו שאתם רואים. אני עכשיו אצל מאיה אלדר, שהיא חברה שלי מהתיכון, שזה מטורף, כאילו, שתינו כבר בנות 30. מזעזע. וואי, כמה זמן עבר מהתיכון? 100 שנה בערך. 100 שנה, וואי. לא, אני לא יודעת, אבל כמה זמן באמת עבר? 10 שנים? 12. 12? וואו, איזה זקנות אנחנו. והיא בדיוק שמה לנו טיילור סוויפט, כי שתינו שרופות עליה, היא גם הייתה בהופעה שלה. נכון. אז זה בכלל חלום. האמת זה די מצחיק, כי אני בעיקרון לא כל כך שמרתי על קשר עם חברים מהתיכון. יש לי שני חברים מהיסודי, שגם היו איתי בתיכון, טל וליאור שאתם מכירים אותם. אבל את מאיה נגיד הכרתי בתיכון. היא באמת הבן אדם היחיד ששמרתי איתו על קשר מהתיכון. נכון, וזה נראה לי גם הסיבה ששתינו היינו במגמת קולנוע וטלוויזיה. כאילו מאיה הייתה כמה שנים היית צלמת? 10 שנים צלמת, מטורף. אז שתינו סיימנו את המגמת קולנוע וטלוויזיה, למדנו באוסטרובסקי ברעננה, תגידו לי אם אתם משם. היינו כזה נראה לי באותה קבוצת חברים. המגמה שלנו התחלקה כזה לשתי מחנות. אנחנו היינו היותר חנוניות, נכון? כן, ברור. והיו את הטיפה יותר מקובלים, אבל לא באמת מקובלים. רוב התלמידים היו חנונים,
כמונו כזה. סיפור מצחיק, פעם היה לי פודקאסט שנראה לי סיפרתי לך על זה. שמה? שבאחד הפרקים דיברתי על חברה רעילה שהייתה לי בתיכון. וואי. עכשיו, אמרתי בפודקאסט שהיו כמה אנשים, ביניהן כאילו אחת החברות שאמרה לי, הזהירה אותי כל הזמן מאותה חברה רעילה, זאת את. איך את מוציאה? לא, אני מוציאה אותך טוב. כאילו, מאיה כל הזמן אמרה לי, מיכל שומעת, היא רעילה, ואני כאילו לא ראיתי את הדגלים האדומים. היא פשוט העירה את העיניים שלי, ואחרי זה כאילו בהמשך מן הסתם ניתקתי קשר עם החברה הרעילה, ו... לא בגלל, היא ראתה את זה לבד, זה כבר לא היה קשור. כן, ראיתי את זה לבד, זה כבר לא היה, כי כל הזמן מאיה אמרה לי, איך את לא רואה את זה? כולם רואים את זה ואת לא רואה את זה. ואז כאילו אמרתי למאיה, תודה רבה, חבל שלא הקשבתי לך לפני. יש לך ראייה ממש טובה, כאילו את יודעת לקרוא אנשים. לפני איזה שנתיים כנראה, היה לנו מפגש מחזור של כל המגמה, של קולנוע וטלוויזיה. סתם כזה אני ומאיה משלימות פערים וזה. מפה לשם הקשר חודש, כי לא כזה שמרנו על קשר מאז שנגמר התיכון. זהו, ומאז פשוט אנחנו כזה בקשר. ולפני משהו כמו לא מזמן, אז מאיה כזה ראתה שאני עשיתי לעצמי ציפורניים בסטורי, נראה לי ראית את זה. ואז היא אמרה לי, יו, תקשיבי, אני בדיוק עכשיו כאילו פותחת עסק של ציפורניים, אני כאילו עושה למלא חברים שלי וזה, ואני ממש טובה בזה. קיצר, היא שולחת לי עבודות, ואני בהלם, אני אומרת, בונה, כאילו, את ממש טובה. תודה. ואז היא כזה אמרה לי, אולי תבואי אליי, כאילו תאריכי את הציפורניים שלך, כי היא ראתה שאני אוהבת לקצר. ואני אתאמן? להתאמן, היא לא באמת צריכה להתאמן, היא כבר יודעת לעשות. אבל בסדר, זה גם להעלות לעצמי את הביטחון, אני, כן, אני אוהבת להתאמן גם על חברות, זה גם... כן, זה טוב להתאמן. לסדר צורה. סבבה, משלם. הסתכלנו כזה על כל מיני דוגמאות, ואמרתי לה, תעשי מה שבא לך, כאילו אני סומכת עלייך, ובחרנו משהו סופר מהמם, מה, נגלה ספוילרים או שלא? לא, נצטרכו לראות. תראו עד הסוף. וחייבתי אותה לפתוח עמוד באינסטגרם. אמרתי לה, את חייבת לפתוח לעסק שלך עמוד. היא באמת חייבה אותי, רציתי שהיא תבוא להתאמן, כאילו לא... כן. לא תכננתי. אני אמרתי לה, אין דבר כזה, לכל מי שיש עסק לציפורניים, או עסק, חייבת שיהיה לה אינסטגרם גם, שהיא תפעיל ותעלה. וכבר יש לה כמה תמונות בעמוד הזה. אז לכו תעקבו בעמוד אינסטגרם החדש שהיא פתחה, אני אשים לכם את זה כאן. ואולי תעלי את הפוסט של הציפורניים שאת עושה לי. ברור. ולכו תגיבו בפוסט הזה. הגענו מהוולוג של מיכל. אני אעשה לכם לבבות. זה מאוד יחמיני. כן. באמת תעזרו לי. כן, כאילו, תכלס, למה לא אם אפשר ככה לפרגן? אז מי שרוצה ככה לעזור לעסק חדש, לחברה שלי, וואלה, אנחנו נשמח. תעקבו באינסטגרם שלה, תעשו לייקים, וואלה, אהבת חינם, בחינם, סתרתם משמע. ותכלס, אם אתם רוצים לקבוע אצלה גם תור של ציפורניים. וואי, חופשית, תשלחו לי הודעה, אני באמת נהנית מזה, מבחינתי תרפיה. כן, היא ממש אמרה לי, וואי, את לא מבינה איך אני אוהבת לעשות כאילו ציפורניים, זה מרגיע אותי. והיא גם סופר אומנותית, אז בכלל. פשוט תשלחו לה הודעה באינסטגרם, היא גרה בזיכון יעקב. אם הגעתם עד לחלק הזה בבלוג, תגיבו בתגובות אם אתם אוהבים לעשות ציפורניים. אני כן אוהבת שיש לי ציפורניים, אבל קשה לי להסתדר עם ציפורניים. היא מורידה אותם עד לפה, כאילו. כן. עד לפה היא מורידה. הכל. טוב, עכשיו שיהיה לי ציפורניים... אולי תתרגלי? אולי, אני צריכה להתחיל להתרגל. בואי, חברות שלנו כבר בנות 30 ובהיריון עם ילדים, שיש להם ילדים, הן מצליחות לתפקד ביום היום עם הציפורניים. וואי, זה מטורף. אני לא יודעת איך עושים את זה. חברות עם ככה ציפורים. די. גם אתה להחליף חיתול לילד כל יום. וואי. זה נורא קשה, אבל מתרגלים. אני אוהבת שעושים ככה. וואי. כאילו זה... כן. Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. לא התקנתי בכלל את הוולוג, תקשיבו. אנחנו בשירותים. איזה פדיחה נצאים בשירותים. זה עכשיו הפסקת פרסומות. וטוב, נעדכן אתכם אחר כך. פדיחה. טוב,
מיי גאד, וואו, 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 של החיים. איך מסכמים? וואו. אימא, לא, הסרט הבא ב-2025. Popular. You're gonna be popular. באנו לראות את הסרט וויקד, שזה מרשעת בעברית. זה היה מושלם, זה היה מדהים. בוא נראה את הלוקים. זה השם שלי, זה הלוק שלי. הקוד לבוש זה ורוד ירוק. נכון. כי גלינדה, שזאת אריאנה גרנדה, אז היא בצבע ורוד, ואלפה בא, אז היא בצבע ירוק. תרתי משמע. אני בטים אלפה בא. אני האמת אהבתי את שתיהן. פשוט לא היה לי ירוק בבית, אז באתי בוורוד. תיאמנו בקבוצה, כולם אמרו, אני לובשת ורוד, ורוד וזה, ואני כזה, טוב, אני אקח את זה על עצמי, אני אבוא בירוק. לא, הקטע גם שליעל ולי אין בכלל ירוק. ולרמי יש הכל. כאילו, יש לה ירוק, ורוד, כל צבע שתרצו, יש לה. אז אמרתי שאני חייבת לשלב. איזה יפה זה עם התיק. וואו, זה מהמם. ויעל נתנה לנו את הוורוד האמיתי, הוורוד שיש לאריאנה. טוב, אני הלכתי על לוק די בייסיק. זה נראה לי בין הדברים הוורודים היחידים שיש לי בארון. מה השעה? 10:30, סרט של 2:30. וואו, תעשו וואו, פיפי. וואו, וואו. ממליצה בעיקר למי שאוהב מחזות זמר, כי יש מלא שירים. אם אתם לא אוהבים, אז כנראה שלא תתחברו. אנחנו בדרך הביתה. אנחנו מאוד אוהבות מחזות זמר, אז וואו. אנחנו נהנה. בטירוף. בא לי לראות הג'וקר 2, כי שמעתי שזה מחזמר, אבל שמעתי שזה גרוע. תגידו לי אם ראיתם ואם אהבתם. The next day. אנחנו ביום שאחרי, נתעלם מזה ששכחתי לסיים את הוולוג, נתרכז בזה ששכחתי להראות לכם את התוצאה הסופית של הציפורניים. אז זה הלוק הסופי של הציפורניים, הלכנו כזה על לוק שיתאים לוולוגמס, שזה כזה תחלת, שתחלת מזכיר לי שלג וחורף, וכסוף, שכסוף זה כזה חגיגי, וגם מזכיר לי שלג וחג, חנוכה בוולוגמס. אז אתם מוזמנים ללכת לפוסט שהיא העלתה באינסטגרם ולפרגן לה. ואפרופו ולוגמס, אני בהלם שזה הוולוג האחרון לפני שוולוגמס מתחיל. זה ליטרלי עוד שנייה. אני מתחילה לצלם את וולוגמס בראשון לדצמבר. הוולוגמס הראשון יעלה לכם בשני בדצמבר, ככה כל יום ולוג לכל חודש דצמבר. ויש לי הרגשה שאתם תעופו על הוולוגמס השנה, ובמיוחד על הפתיחים. בוא נגיד, יש לי הרגשה שמי שצופה ותיק מאוד יאהב את הפתיחים, אני מקווה. ואם יש לכם בקשות שהייתם רוצים שאני אעשה לכם בוולוגמס, אז ברור שתגיבו לי בתגובות. וואלה, יש סיכוי שאולי אני אעשה את מה שתבקשו. וכמובן שאם אתם לא רוצים לפספס את הוולוגמס, אז מזמינה אתכם, אתם יודעים, לרושם לערוץ, להפעיל פעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה וולוגמס חדש. תפרגנו בלייק, וואלה, בחינם. וכמו שאתם יודעים, כל התמיכה הזאת באמת מאוד עוזרת לי ככה להמשיך להעלות לכם עוד ולוגים ועוד ולוגמסים. מעניין כמה ולוגמסים אני אעשה. נראה לי זה תלוי אם באמת אני אראה שיש המון אהבה לוולוגמסים. כאילו אם יהיה לזה המון צפיות ותגובות ולייקים, אז נראה לי אני אמשיך עם זה עד איזה, לא יודעת מה, גיל 40, אין לי מושג. אז גם אם אתם מאלה שלא מגיבים בדרך כלל, אבל אתם כן רואים את הוולוגים, אז אפילו תגיבו רק לב אדום. קפה חם ליום מאושר, זה לא חרוז. עברתי לקפה חם, חברים. מה לעשות, כבר מתחיל להיות קר. שמישהו יעזור לי לחשוב על חרוז. קפה חם ליום מטומטם? לא, זה גרוע. בכל מקרה, שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!